עוד שבוע של טרור עבר על מדינת ישראל, עם פיגועים בשיטות שונות ומחבלים בכל הגילאים. בתחילת השבוע ספג מחסום מזעים עוד פגיעה בדמות מחבלת מתאבדת, ובזכות הרנותו של שוטר תנועה נמנע אסון כבד. ראתה אותי, ביקשתי ממנה, תמרתי, תמתי בצד, ודיברתי איתה, אמרתי לה, גברת, את לבד באוטו, וזה אסור לך לנסוע פה. זה אומרת לי, לערבית התחילה לגמגם, התחילה לדבר איתי בערבית, התחילה לסעור, והתחילה לקלה, זה אמר פתאום על הוואטבא, ואז ביקשתי לכולם להתרחק, היה אוטובוס, גם איזה 10 מטר ממני, ביקשתי ממנו שהתרחק, שוציא את האנשים החוצה. הגעתי לשוטר, פשוט רק מילים טובות. המצב המתוח מייצר לחצים וכל התראה מקפיצה. ביום שלישי השבוע התקבל דיווח על אירוע דקירה בקניון, ובעקבותיו הוקפצו כוחות רבים. בעקבות רצף האירועים האחרון שקורה בכלל בירושלים ובכל הארץ, כל משטרת ישראל נערכת הערכות מיוחדת על מנת לתת גם תחושת ביטחון לאזרח וגם להגיב כמה שיותר מהר למקרה של אירוע חריג. לפני מספר דקות קיבלנו דיווח על התקהלות בקניון העיר מעלה אדומים, כנראה חשד לפיגוע. אנחנו נערכים עם כמות גדולה מאוד של ניידות גם בעיר וגם בצירים הראשיים. כוחות גדולים גם של משטרה וגם של מג"ב עוטף הגיעו למקום, ביצענו סריקות, לשמחתי מדובר בדיווח שווא. מציאות לא פשוטה בכלל, רצה איזה שמועה, התקשרו אליי, הייתי פה, היה רגוע, הכל בסדר, הגיעו כוחות, כנראה איזשהו הקפצה לא נכונה, אבל זה מה שטוב, הערנות היא טובה, אני שמח שאנשים ערניים, עדיף שיקפיצו סתם ולא יקרה כלום. צריך להישאר במתח נכון, בריא. אני בעד להמשיך את הפעילות כמו שצריך, אני ממשיך את כל הפעילות כמו שצריך, שמתי עליי את הנשק שלי ומעבר לזה אני ממשיך. כל אזרח שמחזיק ברשותו אקדח ברישיון, זאת אומרת, הוא עומד בכל הקריטריונים לשאת אקדח, הוא יודע לתפעל אותו, הוא יודע להשתמש בו, הוא מכיר את ההוראות פתיחה באש, והראשון שהגיע לזירת אירוע כדי לסיים אירוע, טוב שכך. ראשית, עברנו לעבוד במתכונת הפעלה של 12 שעות ביממה ולא משמרות רגילות כדי שיהיה לנו מכפיל כוח של כוחות גדולים ורבים יותר. אנחנו מקבלים כוחות סיוע מהמחוז, גם של ימ"ר וגם של יס"מ. לטובתנו כוח של מג"ב עוטף מעובה עומד לפעילות גלויה וסמויה בצירים הראשיים ובסמוך לכניסה ליישובים. אני מאוד מקווה שהאירועים החריגים לא יגיעו גם לפתחנו. בעיריית מעלה אדומים מתייחסים לנושא ברצינות מרובה ומקיימים מערכות מצב עם כל הגורמים. מדי יום יש לנו ישיבת הערכת מצב שבו אנחנו מעריכים את הידיעות המודיעיניות שמגיעות דרך אגף הביטחון. על פי זה אנחנו נוהגים. החלטנו שהסגר ימשיך להיות עד יום ראשון. בהזדמנות הזאת אני רוצה להודות לכל גורמי הביטחון, למשטרה, למג"ב, לאגף הביטחון שלנו ולכל המתנדבים, ועדי ההורים בגני הילדים, בבתי הספר, מתנדבים של המתנס שנרתמו למען ביטחון העיר. ברוך השם עברנו את השבוע הזה בשלום יחד עם הסיוע של התושבים, הערנות והזהירות, אנחנו בעזרת השם נעבור גם את שבוע הבא בשלום. התלמידים בבתי הספר והמורים מתבקשים לסייע בניקיון הכיתות, ובעלי הקניון והחנויות, הן בכיכר יהלום והן במרכזים מסחרים אחרים, מתבקשים לסייע לנו בניקיון האזור שלהם. ולא ללכלך, כאן הפיקוח יתוגבר על כל אחד שיזרוק אשפה מחוץ למחולות, משום שאין לנו מנקים פלסטינאים עד יום ראשון. הציבור מעלה אדומים ברובו מגובש, מבין, לוקח אחריות, מסייע ותומך, ויש לנו ציבור נפלא, תושבים נפלאים, יחד איתם נוכל לעבור
כל קושי בשלום. ולמרות הכל, יש מי ששומר על אופטימיות ומורל גבוה. אנחנו שמענו שראש הממשלה גייס מילואים. אם הוא מגייס מילואים, גם אנחנו מילואים. אנחנו מרבים מעשים טובים, אהבת ישראל, מחזקים את העם. כי היה טרור, ותמיד יהיה טרור, אבל עם ישראל יותר חזק מהכל. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. עזרת השם, גם גל על טרור הזה יחלוף, וכולם יחלופו, ועם ישראל יישאר כאן לנצח נצחים.